סמסונג לא הפתיעו בעצם בחומרה של המכשיר. ההפתעה פה בעצם היא ברמת כמה מכשיר חכם. היינו פה כמה דברים שלא נתקלנו בהם עדיין במכשירי סלולר. המכשיר מסתכל עלינו, נתחיל מזה. הוא מזהה שהעיניים פתוחות בעזרת המצלמה הקדמית. ברגע שהמצלמה הקדמית לא מזהה מבט של עיניים מולה, המסך מקבל את עצמו, כמו כאן עכשיו, שימו לב. מעבר לזה, יש פה טכנולוגיה שהיא מקבילה לטכנולוגיה של סירי. טכנולוגיית האזנה מאוד משופרת. יש לנו פה עוד כמה פיצ'רים שנדבר עליהם בהמשך. רגשות מעורבים לגבי המכשיר הזה. אין ספק שזה מכשיר טוב, אין ספק שהוא יותר יפה ממה שצפינו. הוא קל מאוד, דק מאוד, מסך טוב מאוד. הממשק משתמש, ה-TouchWiz, מקבל פה גרסה חדשה שעובדת בהחלט יפה. המכשיר בכלל עובד יפה. אין ספק שסמסונג עשו פה מכשיר טוב. אנחנו נשמח להראות בקרוב איזשהו מבחן השוואתי בינו לבין ה-One X של HTC, שכיום שניהם אולי מוגדרים המכשירים הטובים ביותר. מבחינת חומרה הם כמעט זהים לחלוטין. וזה מבט ראשון על הסמסונג גלקסי S3 של סמסונג. This is